פיקסלים מרוחים גם ברגיל? שאתה מוציא את זה החוצה. צחי. אנחנו נוריד את זה גם של DVR וגם DVR4. נוריד את זה בשתי הפורמטים. בזום בכל מקרה זה במקור. אתה יכול לפתוח לנו? כן, אני בא. יצאו לה, מה שיצא. אוקיי, זה לא ממשיך. לא, עושה שם תעשה. זה אירוע שלא רבה.